והלילה ברוח הטור דה פרנס שמתקיים בימים אלה, מחר תיפתח בגלריית גרנשטיין בתל אביב תערוכת רוכבים ברוח של האמנים דוד גרנשטיין וצביקה חורש. היוצרים מתחקים בעבודתם אחר עולם הרכיבה ויוצאים למסע תרבותי בעקבות שבט רוכבי האופניים, כפי שהם מכנים אותו. יש שם הרבה צבע, מדיה דיגיטלית ועבודות ברזל, ולבקשת האומנים חלק מההכנסות של התערוכה יועבר למסע אופניים גלגלי אהבה למען ילדי בית החולים אלין. ניתן לבקר בתערוכה הזו עד סוף החודש והכניסה חינם.